שלום לכולם, קוראים לי נועה פריסלץ, ויום אני רוצה לספר לכם על המחקר שלי. כל שני המיליוני תאים בגוף שלנו מתים כחלק מתהליך הגנתי-הישרדותי בשם אפופטוזיס. אפופטוזיס הוא תהליך ההשמדה העצמית של התא. ככלל, מדובר בתהליך הגנתי של הגוף שלנו, שנועד לסלק תאים לא מתפקדים וגם לבקר את מספר התאים המתחלקים. במשך הרבה מאוד שנים הייתה קבוצה אחת של תאים, שנחשבה כקבוצה שתאים בה הם בני על מוות. התאים האלו נקראים תאי גזע. תאי גזע מובדלים מתאים רגילים, בכך שיש להם את היכולת להתמיין לכלל הרקמות בגוף שלנו. עם זאת, גם לתאי הגזע יש מנגנון התאבדותי שמסתמך על חלבון בשם ארץ. ארץ הוא חלבון המפתח בהתאבדות תאי הגזע, ובלעדיו תאי הגזע כמעט ולא מתים. בעבר הוכח שחוסר בארץ מגביר את תהליכי ההתחדשות וההחלמה לאחר פגיעה. לדוגמה, לעכברים עם חוסר בארץ היו צלקות קטנות פי עשרה. המחקר שלי התמקד במציאת המעכב לחלבון הארץ בהתחלה עבדנו עם למעלה מ-40 מעכבים, וסיננו אותם בהתאם לרמות המוות התאי, שתאים הציגו לאחר טיפול במעכב. הרבה מוות תאי, לא טוב. קצת מוות תאי, טוב מאוד. כאן אפשר לראות אורגנואינים. אלו ממש עברי מי שגידלנו מתאי גזע על צלוחית. באדום אנחנו רואים סימון של המוות התאי, משמאלי אנחנו רואים אורגנויד שקיבל טיפול במעכב, ובהתאם לכך הציג גם מוגברת למוות התאי. בהמשך, בדקנו את יעילות המעכב על העכברים. העכברים עברו טיפולים שמטרתם לפגוע ברקמה כדי להוביל את התא אל עבר אפופטוזיס. הטיפול במעכב גרם לתהליכי החלמה והתחדשות משמעותיים יותר. כאן בוורוד אפשר לראות סימון של התחלקות התאים. משמאלי, עכבר שקיבל טיפול במעכב ולו יש הרבה יותר התחלקות שתורמת לתהליכי ההחלמה מהפגיעה. בירוק נוכל לראות סימון שמעיד על דלקתיות. בשמאל אפשר לראות שלאחר הטיפול במעכב יש פחות התבטאות דלקתית. עכשיו זום-אאוט. מה שבסך הכל עשינו זה שהענקנו חסינות לתאי הגזע על ידי עיכוב החלבון שאחראי למוות שלהם. כך לאחר פגיעה ברקמה ההחלמה הייתה משמעותית יותר. הדבר הזה יכול להקל על תופעות הלוואי של טיפולי האקרנות והכימותרפיה, כמו נשירת שיער וכאבים. בנוסף, במחקר הצגנו גישה טיפולית חדשה לחלוטין לטיפול במחלות מי דלקתיות. הממצאים מהמחקר מהווים בסיס לפיתוח תרופה שתעכב את החלבון ארץ ותגרום לתהליכי החלמה מועצמים לאחר פגיעה.